אני מאוד מתרגשת שאתם פה מכמה סיבות. קודם כל, אני לא יודעת כמה מכם יודעים שאתם עוזרים לבית הזה מאוד מאוד מאוד. אילו זה לא היה עזרה של יעקב חגואל ואברהם דובדבני, ואת הרבה חברים פה אני בטוחה, אני לא הייתי יכולה לבשר לכם שאחרי 42 שנה שהמוזיאון הזה פתוח, אנחנו השנה נפתח מוזיאון עם היהודי חדש. תודה. אני איכשהו קיוויתי שהנושא של האנטישמיות הוא לא נושא שאנחנו נדבר עליו כבר. נכון, איכשהו ב-2020 הייתה הרגשה שכבר אנחנו הגענו למצב, ועכשיו שאתה דיברת, אברהם, אני ניסיתי להיזכר מתי אני פעם ראשונה נזכרתי במושג אנטישמיות. אני נולדתי במדינה מאוד אנטישמית, זאת אומרת, לא, אני נולדתי בברית המועצות לשעבר, גם אם עכשיו זו מדינה שנראית מאוד לא, אבל ב-DNA של העם שם יש בעיות. אני הייתי בת שבע, אני לא ידעתי שאני יהודייה, ומישהו ברחוב קרא לי, מישהו, דוברי רוסית פה הבינו, קרא לי ז'דובקה, שזה שם גנאי, לא יפה. אני, הרבה מכירים, נכון, לא רק רוסים מכירים. ככה התחיל הסיפור שלי בהבנה שלי שאני שונה מאחרים. זאת אומרת, אף אחד לא הסביר לי מה זה אומר. בבית היה אסור לדבר על זה שאני יהודייה, כי אם הם יגידו לי משהו, ההורים שלי, אז אני יכול להיות שאני אגיד משהו בבית ספר, כי יש לי פה גדול, אבל אם אני אגיד, אז זה יותר אנטישמיות, אז עדיף לא להסביר. אז אני שנים גדלתי בהבנה שאני שונה מאחרים, ז'דובקה זה לא משהו נשמע טוב, אבל מי אני לא ידעתי. עכשיו, אתם כארגון עושים המון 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 למען מאבק באנטישמיות. אני מברכת אתכם על זה, ותודה לכם על כל העשייה שאתם משקיעים את הזמן והנשמה בשביל העם הזה. אבל אני אולי אפתיע אתכם שגם המוזיאון הזה, מוזיאון עם היהודי, הוא חלק מאותו מאבק. פשוט כל אחד עושה את זה בדרך שלו ובהתאם למטרות שלו. אנחנו פה כדי לספר סיפורים שיחזקו את הזהות האישי וקולקטיבי של יהודים צעירים. כי אחד מהדרכים לטפל באנטישמיות, שאגב, אני מקווה שאתם תמצאו תשובות למה הסיבות שהאנטישמיות קיים, אבל אני חושבת שאנחנו כולנו יכולים להסכים, פחות או יותר זה תמיד יש, עכשיו יש עלייה, הייתה ירידה, אבל זה לא משהו שנעלם. ומאוד חבל לי שלפעמים יהודים מתאחדים סביב אנטישמיות, וזה המחנה המשותף. כן לנו, יש לנו עוד הרבה מחנים משותפים, כמו שורשים שלנו, היסטוריה שלנו ולא רק גורל, ההישגים שלנו, ההצלחות שלנו, מדינת ישראל שלנו, עם כל הבעיות שמתרחשות פה, זו מדינה מדהימה שב-70 שנה אף אחד אחר חוץ מיהודים לא יכול לבנות מדינה כזאת. ואנחנו פה במוזיאון, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מספרים את הסיפורים ובצורה שהילדים צעירים, בצורה דיגיטלית, בצורה אינטראקטיבית, כי מה שאנחנו רוצים שכל יהודי צעיר, הוא ירגיש שהוא גאה להיות יהודי, שהוא ידע שהוא חלק ממשהו מאוד משמעותי וגדול ממנו, ושהחיים שלו ימלאו במשמעות ובאופטימיות, שזה לא תמיד קל כשאתה יהודי. אני מרגישה מאוד מבורכת שאני נולדתי יהודייה, כי אני חלק מהעם כל כך עוצמתי ומדהים ומגניב וגלובלי. אבל המסר הזה אני חושבת שמאוד כדאי שירגישו מיליונים של ילדים צעירים. עכשיו, כמו שנאמר פה, ותודה רבה על כך, הנושא של הזהות אישית וקולקטיבית הוא נושא נורא חשוב ללבי. הסיבות לזה הן מאוד ברורות, אתם שומעים אותן במבטא. אני נולדתי יהודייה, נולדתי מיעוט ברוסיה, אני הייתי מהגרת פעמיים, אני גרתי בלונדון, אני עשיתי עלייה לישראל, אני עכשיו רוב, אני ישראלית, זאת אומרת, ההתעסקות בנושא מי אני ולמה אני שייכת, הוא פשוט, אפשר לעשות מזה קריירה עכשיו, אי אפשר להתעלם מזה. אז אני באמת כתבתי ספר רק מסיבה אחת פשוטה, אני מאוד מאוד נהנית ואני מאוד שמחה שאני חלק מהעם המדהים הזה. ואני חושבת שבעולם הגלובלי שלנו, אחד מהדרכים לטפל באנטישמיות ובכל גזענות, כמובן שהאנטישמיות הוא חלק מהבעיה היותר גדולה של חוסר קבלת האחר, אבל הדרך שהבן אדם מבנה את עצמו בצורה שהוא יוכל ליהנות מהחיים ושיהיה לו משמעות, זה אם הוא ידע מי הוא ולמה הוא שייך. אז אני מאוד מודה לכם על זה שאתם פה, אני מאוד שמחה להשתתף, אם זה לא היה יעקב, אני לא הייתי צריכה להיות היום הזה פה, אבל אני פה. ותודה לכם על כל העשייה.